הנה, עכשיו אתם יכולים להגיד. מזל לסבא חיים. מה עוד אתה רוצה להגיד לו? גבריאל, אתה רוצה להגיד לו פסוק? תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. יכין, אתה רוצה להגיד לסבא חיים פסוק? כן. תגיד. איזה פסוק? תגיד משה קהילת יעקב. שאתה רוצה להגיד לך דודי. איך דודי? תגיד את הכל. אמא, יכולתי מקלם בשבת מקבלה. מה עוד תגידו לסבא חיים? משה זכה ואייה. לדוד משה הייתה חווה? כן. טוב, רוצים לשיר לו מזל טוב? היום יום. מזל טוב. מזל. היום יום מזל טוב. היום יום הולדת. הולדת לסבא חיים. היום יום הולדת. סבא חיים. חג לא שמח, חוזר לא פורח. היום יום הולדת לסבא חיים. חג לא שמח, חוזר לא פורח. היום יום הולדת לסבא חיים. תגיד לי גבריאל, בן כמה סבא חיים? 55. איך אתה יודע? כן. את רגע.